יוסל, איפה השמנדליק הזה? שלחתי אותו ב-48 לקנות פולקה ומאז שלא חזר. יוסל! עזוב את יוסל. כן, אז איפה פולקה? עזוב את פולקה, רציתי לשאול אותך בתור אדם מבוגר, האם גם אתה סובל מהזנחה? מי אמר שאני סובל מהזנחה? להפך, אני נהנה מהזנחה. נהנה? בטח, יש לי הזנחה בקולנוע, יש לי הזנחה במסביר, במוזיאון. אני מקבל המון הזנחות בתור תשבתי. אני מדבר על הזנחות, יוסל, לא על הנחות. לפי העיתון, אחד מכל 4 קשישים סובל מהזנחה, זה נכון? מה פתאום? הנה לדוגמה ארבעתנו פה, חברים, מוטל, זיסל, ברל ואני. אני בטח, ברוך השם, לא סובל מהנחות. טפו. משם תפתחו לו את הדלת. ומה עם מוטל, זיסל וברל? גם להם אין שום טענות. באמת? כן, הם כבר מתו מזמן. תגיד, מה לגבי ההתעללות המילולית? אני בעיקר שובל מהתעללות מילולנית. מה זה התעללות מילולנית? יש פה לילנית אחת, ברטה, יש לה לול ליד הבית אבות, כל בוקר היא זורקת עליי ביצים. אז למה אתה לא מתלונן עליה? התלוננתי, אז היא התחילה לזרוק עליי תרנגולות הודו על הראש. אתה יודע איזה כואב זה? תודה. זה דבר בלתי מובן. תודה רבה לך, יוסל, תהיה בריא. תודה רבה. תודה לך בעצמך. תעשה לי טובה, הרבר. כן. אם תראה את יוסל, תגיד לו שיביא כבר את הפולקה, אני מת מרעב. תגיד, על מה דיברנו? על הזנחות של קשישים. או, יופי. רוצה הזנחה של 20% על התרנגולת הזאת? אבל אין שם שום תרנגולת. אתה חושב? תדברי. מה אתה חושב מטומטמים? שקט לך. אוי. תודה רבה ליוסל, תודה רבה. תעשה לי מזה צלוי על האש את האוף הזה. תודה רבה לך. הערב יהיו כאן, גבירותיי ורבותיי, קונסול ישראל לשעבר בניו יורק, אלון פינקס יהיה כאן איתנו. אהוד ברק כל כך כועס. Take a look. יופי. שלום, שלום לך, מר ברק. שלום לך, אולי תשתה איזה תה יסמין, תה צמחים, יש פה פסיפלורה וזה וזה וזה. לא, שתיתי לפני שבאתי, אני באמת צריך להתחיל את הרעיון. חבל, אף אחד לא שותה את התה הזה, אין לי חברים, חשבתי אולי אתה תהיה חבר שלי. מה אתה עושה במוסף? בוא ניגש לרעיון. אדוני, למה אתה תוקף את מפלגת העבודה ואת שמעון פרס? תקשיב, כי הם עושים כל מה שאריק אומר להם, במקום להיות אופוזיציה לוחמת. אבל למה להתנגד סתם? כרגע המדיניות של שרון היא בדיוק מה שמפלגת עבודה רוצה. איזה רוצה? גדר ההפרדה לדוגמה, ואסון למדינת ישראל. איך אסון? יש אפילו כאלה שאומרים שהגדר הייתה בכלל רעיון שלך. שטויות! אני דיברתי על גדר אחרת. על איזה גדר דיברת? גדר יותר סיבונית, עם פסים, עם צבע כתום וזהוב וכחול כזה. אבל בלי קשר לצבע, עצם קיום הגדר מקובל עליך? בוודאי. אבל אתה נגד הגדר אם זה הצעה של שרון, כן? בהחלט, מפלגת העבודה צריכה להיות אופוזיציה לוחמת. וזה אומר להתנגד אוטומטית לכל דבר שהליכוד קשור אליו? בהחלט. גם להכרזת שר הביטחון לגבי כוונותיו להילחם בתאונות הדרכים? בוודאי, מלחמה זה דבר רע. מפלגת העבודה הייתה מאז ומעולם בעד תאונות הדרכים. זאת דרכה ופן אלך. ומה עם זה ששר החקלאות בירך על העלייה במפלס הכנרת? מפלגת העבודה רואה בחומרה את העלייה במפלס הכנרת. ואם שרון היה מציע ליישב יהודים על הירח? מפלגת העבודה הייתה מתנגדת. ואם נגיד שרון היה מתנגד ליישוב יהודים על הירח? מפלגת העבודה תתמוך. אוקיי, אוקיי, יש לי שאלה עליך. בוא תקשיב. אם שרון היה בעד שאתה תהיה ראש ממשלה? אז אני הייתי כן. אני מחכה לתשובה. אם שרון יתמוך בזה שתהיה ראש ממשלה, מה תעשה? שרון יתמוך? ראש ממשלה. מה זה הרעש הזה, אדוני? זה כלום, זה המוח האנליטי שלי מנסה לפענח את הסוגיה הזאת. תודה לאהוד ברק. אני שמח מאוד להזמין את קונסול ישראל בניו יורק לשעבר, אלון פינקס. תן לי את אלון שנייה. לא קצת ביבי? קיבלת. שלום לך. קצת. אבל הייתה לנו את אותה מורת טלוויזיה, לא? נכון. גבירותיי ורבותיי, מחר נחגוג את תוכנית ה-500 שלנו, הספיישל החגיגי יחל בשעה 9:30, בהשתתפות ראש הממשלה האמיתי הראל שרון, ישראל קטורזה, שושנה דמארי בדואט מיוחד עם יורם גאון והגדול מכולם. שלום חנוך יהיה כאן איתנו ועוד רבים וטובים. במהלך הספיישל נקיים את טקס חלוקת פרסי הביזונה 2005, בו ייבחרו על ידיכם הצופים הדמויות האהובות ביותר. בין מגישי הפרסים יהיו יעל בר זוהר, מירי בועדן, השלישיית מקשור, ציפי שביט, מאיה בוסקילה, פנינה רוזם, חיים רביב, דני רוב ועוד רבים וטובים. המתח בסיוע, ומחר כולנו
ונגלה מי הן הדמויות האהובות ביותר שבחרתם. הנה הקטגוריה האחרונה, אהובי הקהל. הלו, חולות, שומעים? איזה קטע. אתה שומע לי לא מה שאני אומר. כמה אני. מיותיי ואבותיי, החלטתי לשנות את השם של באר שבע לחיים. מעכשיו בירת הנגב היא חיים, ואני משנה גם את שם רכבת ישראל לדוד. גדול, יכול להגיד מה שבא לי. מוכן, אני מכריז מלחמה על חולה בבת ים. אתה זוכר, מה אמרתי לך, אחרי הקטע שראינו את הקטע הזה? שראינו עכשיו? כן, כן, את הקטע הזה. מה זאת אומרת, אתה שואל אותו? לא, כנראה שכחת את הקטע, בוא נראה את הקטע הנוסטלגי. רגושה, הבמה יש את זה. לא שיפה. יש משברים יותר גדולים, יש דברים יותר חמורים בארץ. שהאלם צריך לתת את הדם, והאלם צריך לתת את הדין, והאלם צריך לדבר. מה, מה למשל? מה יותר גדול? אז אני אומר לך, המשבר הזה. דורון עוד לא החליט, אם הוא עוזב את סמדר בשירונה, ואני רוצה להגיד לדורון בצורה הברורה, תעזוב את סמדר השרלילה, בשביל העובדים, ואנחנו נסדר לך עבודה בבגיר, או בבית חרושת לגיר. או, על זה רציתי לדבר איתך. פגעתי לך בראש, אנחנו מוכנים להסגיר אותו, אבל יש לנו תנאי אחד. מה התנאי? התנאי שלנו שאמריקה כולה. כולה מה? לא יודע, זה התנאי שלנו. take it, limlet, גם אני במבוי סתון. ערב טוב לך, נשיא מצרים, חוסני מוברק. אתה לא תטלב מני, אעמל לך עטה עטה. אל מושע וזה עמל עטה עטה. הזה סתירה סתירה בטיז כנה. אני לא אבקש לך לעשות את זה, אני רק מבקש לדעת אם אפשר להגיע להסכם שלום בין ישראל לפלסטינאים. נעם. لازم الاسرائيل والفلسطينيين يقعدون مع بعض يتكلموا بالشرف. انت عم اشوف كلكم هم تعطوا الشرطه هيك وانت ما عصبنك يا خوتسبان ايش هيك مول خسر خزون هفا بالموليف شلي تالي تا بالمولين تاي ما انت ما انا يوسى كل بام شاني متعصبن انا يوسى كلام زي ما رجعتي انتم لا يخولين ان لكم رجا احد של מנוח כן של אבא. מר פרס, אתה תומך בביקור של בורג ברמאללה? אני תומך בביקור של בורג, אבל רק בתנאי אחד. מה התנאי? שהוא יתאסלם ויעבור לגור שם לנצח נצחים, ויקרא לו אברהים ברבורג. יש הצלחות, תביאו ממסעדות, אני עצמני! חנלה הייתה ילדה חילונית בלי אחים, כי ההורים שלה היו משכילים ולא פרימיטיביים אנאלפביטים. יום אחד קנתה אמא לחנלה שמלה לבנה בזרה, ברמת אביב. למרות ההצבעה בממשלה בעד תוכנית ההתנתקות ולמרות הסקרים המראים כי גם רוב הציבור בעדה, יש עדיין גורמים בימין שמסרבים להאמין שהיא אכן עומדת להתרחש לקראת סוף יוני. קיבלנו לידינו קלטת המתעדת את המזימה שמתכננים המתנגדים. Take a look. חסמבה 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 מאלף בית בבית סי עד שין בית חסמבה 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 סודי ומוחלט אמת. רגע, מה זה היה? מה זה? דבר, תפתחי שאוזי. סיסמה? אני לא פותחת בלי סיסמה כאילו. סיסמה בישבן שלי, הסתומה. מה קורה איתך, סעדיה? כמה פעמים אמרתי לך לסדר את הידית? למה אני צריך להתפרץ כמו איזה ברבון? וואו, למה אני? בגלל שאני תימני, איך? אתה תימני? כן. לא שמנו לב לזה. אוקיי, חברים, חברים, שנייה אחת. חדל צחקקת. נפל דבר בישראל. מישהו משלנו תקע לנו סכין בגב. סכין בגב. רגע, רגע, אני רוצה לדעת מי זה. אריק השמן. אריק השמן? אריק השמן? ריבונו של עולם, לא סיכמנו שאת תמר היפה? כן. אז למה את לא עומדת בהסכם סתומה? וואו, פקד, אתה כזה מוצלח, נראה לי שאני מתאהבת בך. הכנתי תוכנית פעולה, הפעולה הראשונה שלנו תהיה להכניס חפרפרת למשטרת ישראל. לא, לא, לא נראה לי רעיון טוב בכלל. לגיטימי, דמוקרטיה, בוא נדבר על זה. מי בעד? מי נגד? זה הצעה התקבלה, שימו לב עכשיו. מה התקבלו? זה משהו חדש, שימו לב. מה זה? מתנחל דמה. אנחנו נפזר 8 מיליון כאלה בהתנחלויות, ובמקום לפנות את המתנחלים האמיתיים, המשטרה תפנה את מתנחלי הדמה. שימו לב, זה דמה. זה אמיתי. מי בעד? מי נגד? הצעה התקבלה. אוקיי, שימו לב, החלטה מספר 3. מי בעד לצאת עכשיו החוצה?
ולתפוס סלט ערבי ולפוצץ אותו במקום. יאללה. חבר'ה, קח את ה... אני אתן... קח את זה. אנחנו יוצאים. כולם, מסבחה. מסבחה, מסבחה, מסבחה. אחרי. תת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 
תחזרו לפתור. חברים, אין ברירה. צריך למצוא ערבי אחר. מה אתם מסתכלים עליי? עליו, כדי לי לאני חד הורי, היי, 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 אני אטום, אהוי, אני שמח מאוד להזמין את ליאור שליין. מה העניינים, מה שלומך? הכל בסדר, מה יצריך? תוכנית 500, אלו. כן, תוכנית 500 מחר, מחר. כן, אנחנו יוצאים לחופש אחרי הרבה פחות מזה. כן, ביום שישי הקרוב הבנתי שאתם יוצאים לחופש, תוכנית אחרונה. רגע, מה זה תוכנית אחרונה? תוכנית אחרונה לעונה הזאת. לעונה, זאת אומרת, אתם תחזרו. אנחנו נחזור, כשנגמור לנוח נחזור. זה ביום שישי ב10:15 אחרי הגמר של פספוסים. אנחנו נדבר על זה, לא ניתן לזה, לא נניח לזה לקהל. הקהל, לדעתי, מי היום יישב ליד הטלוויזיה. יום שישי ב10:15 אחרי פספוסים. יפה, עכשיו. אבל, דווקא עכשיו יוצאים לחופש, יוצאים מעזה ונהיה מעניין? בגלל זה אנחנו יוצאים לחופש. למה? אני מליץ גם לך, אגב, לצאת לחופש, תשאר בבית, שים לב שאריק שרון לא רוצה להתחנף עכשיו לעוד מדינות בעולם, ונותן גם את הבית שלך עכשיו לערבים. לערבים. לאפרו-פלסטינים. רגע, מה זה אפרו-פלסטינים? זה ביטוי שהמצאנו בתוכנית, יש עכשיו הודנה איתם, ואסור להעליב אותם, וצריך להיות פוליטיקלי קורקט. אז זה היה ויכוח, אז אני צריך להגיד ערבים או ערבים, ואני הצעתי אפרו-פלסטינים. יפה? יפה. עיניו אגב קוראת מאז לכושים העברים, אפרו-דימונאים. תשמע, אני רוצה לראות לכם קטע מהתוכנית האחרונה שלכם. אוקיי. זה קטע שבו עיניו מראה לכם תמונה, ואתם מדבבים את הדמויות בתמונה. אוקיי. We have a clip, yes? אריק שמיר, והיא דיברה שבוע על חייו של ראש הממשלה, אם מאחורה ומקדימה. מה הם אומרים? אומרי, אני לא יכול לדבר כרגע, אני אס... מה זאת אומרת, יש לך רק שיחה אחת? מירי דנון אומרת, אבל לעצמה, אני חייבת להסביר לאריק שאם הוא שולח לי אס-אמס, אז הוא לא חייב לעצמי את הפלאפון לאוזן. אולי אריק עושה שיחה בעצמו ואומר, אבו מאזן, תוסיפו את עומרי לרשימת האסירים המשוחררים. את מי? את גיל ריבה? כן. קודם כל, בן אדם גדול, כן? שלא תהיינה אי הבנות, שאני לא אסתבך עם האירוע הזה, אבל איש מוזר. יש לו כמה מוזרויות שלו, פרטיות. אתן לך סיפור סתם, מאחת התוכניות האחרונות. התקשרו אליו בהפקה ביום חמישי בבוקר, אנחנו מצלמים ושאלו אם הכל בסדר, והוא מגיע לתוכנית, והוא אמר, שכחתי להגיד, היום לא. אני לא בא, כי הספר שלי מת. הספר מת? כן, הספר של גיל מת. עכשיו, זה אירוע שכן, כל אחד מאיתנו לוקח אותו, מתאושש וממשיך עם חייו, אבל אצל גיל ריבה, ספר זה סוג של משרת אמון, כן, זה הרבה יותר מקונסול. ואצלנו גם התחיל להיות מין סוג כזה של מתח אם הוא יגיע או לא יגיע, ואנחנו גם התחילו בדיחות כאלה, בטח הוא לאות אבל יעלה לשידור עם פס שחור בשיער. ובסוף הוא הגיע באיחור, הקהל חיכה והוא הגיע ואני לוקח אותו קצת לצד, ואני אומר לו, גיל, אני מבין שהספר שלך מת, וגיל אומר, כן, מבחינתי. תשמע, אני רואה את הפרצוף הכפוש שלך עכשיו, איך אתה תמיד מצליח לשמור על ארשת פנים קפואה? אני לא מתאמץ, זה יוצא ככה טבעי, אני בוגר בית הספר לפרצוף כפוא על שם מתי כספי. אני יכול ללמד אותך את זה, אגב. אתה רוצה, כאילו, על מה אתה רוצה שאני אגיד לך בדיחה נניח מהיום או... דן חלוץ, הרמטכ"ל החדש. אוקיי. דן... איפה המצלמה שלי נניח? אוקיי. דן חלוץ, מונה לרמטכ"ל החדש, הוא מפקד חיל האוויר הראשון שמונה לרמטכ"ל. מעכשיו חצי מתקציב הביטחון יופנה למלחמה בטרור, וחצי למסיבות פרישה. אתה לא זז. שומרי. מה בכל זאת יגרום לך לצחוק? האמת שהרבה דברים גורמים לצחוק. מבדיחות של אחרים אני יכול לצחוק באופן... תוכנית שלך אני צוחק, אצלנו אני צוחק כמעט מכולם ומכל הבדיחות.
האמת שמי שבאמת הצחיק אותי, אפילו בטקסט כתוב, שזה, אתה יודע, זה המבחן הכי גדול, זה אם אתה צוחק מטקסט כתוב, זה אפרים קישון, זיכרונו לברכה. אני מבין שאתה היית האחרון שראיין אותו לעיתון. אני לא יודע אם האחרון, אבל אני ראיינתי אותו למעריב באמת לפני שנה, שנה לפני מותו. זה היה מפגש, זאת אומרת, הזהירו אותי שהוא אדם מנוכר, והוא תמיד חושש מעיתונאים. אני באתי אליו הביתה, לקודש הקודשים, לבית שלו, איפה שהוא כתב את רוב היצירות, והוא פותח את הדלת ואומר לי, שלום לי, או אפשר להציע לה משהו לשתות, אולי לאהול, אולי איזה מסרק לסדר את השיער הזה של האיש מאוד מאוד מצחיק. תגיד, אפרופו, מה קורה לפרוכת הזאת? אתה הולך להישאר עם הרמה הזאת? עד כמה שאפשר, תשמע, מזהים אותי בגלל זה, בואו, אתה יודע, כל אחד יש לו את ה... אתה לא צריך לעשות... ערב טוב! אני פותח מסך, כן, אני פותח... שמתי לב שיורדים המון האחד על השני בתוכנית. על מי הכי מפחיד לרדת? על עינב. תן מי הברבט. על עינב, תשמע. לפני שבועיים הגיע תומר שרון, באמת בחור חביב, על לא עוול בכפו, העז. ואמר למה? לרמוז, להגיד, שהיא לובשת משהו שנראה כמו... וילון גרוזיני. וילון גרוזיני. יש פה מישהו שצעק. כן. אני רואה שזה נחרט בזיכרון. זה סוף סוף תוכנית סטירה הצליחה להעביר מסר לאומה. אתה יודע, וילון הגרוזיני... זה הסתיים באלימות. זה הסתיים... חכה, שקיש. זה כן. אנשים ראו את זה בטלוויזיה. זאת אומרת, קמנו כולם והתחילה לרדוף אחריו. יום שישי, מי הקאסט שיהיה? רוי לוי ותומר שרון בא לראשונה אחרי סאגת הווילון הגרוזיני. ונראה מה יהיה. וגורי ועינב ואני, כמובן. ליאור שליין, תודה רבה. יום שישי, 10:15, אחרי פספוסים, תוכנית האחרונה לפני היציאה לחופש. תודה רבה, ליאור, בהצלחה. היום פורסם כי צפוי בקרוב מחסור ברופאים עקב נטישת המקצוע על ידי רבים שלא רואים ברפואה מקצוע שניתן להתפרנס ממנו בכבוד. לעומת זאת מסתבר כי קיים עודף של עורכי דין במדינה. הנה מה שצפוי לנו בעתיד הלא רחוק. Take a look. רופא! רופא, אני צריך רופא, אני חצי יום פה, לא ראיתי רופא! רופא! שלום לך, נעים מאוד, עורך דין שוורץ. קודם כל, קח כרטיס ביקור. איך אתה מרגיש, יותר טוב? לא. יש לי לחץ בחזה, אני לא מרגיש כפות ידיים, דוקטור, מה יש לי? מה שמך? דודי צמח. אתה יכול לעזור לי? ודאי, לפני זה כמה בדיקות, שים לב. בבקשה. אתה מנוהל על ידי אפוטרופוס, או שאתה צלול בדעתך? צלול, צלול בדעתי, תעזור לי, דוקטור. אני רוצה שאתה תחתום לי על ייפוי כוח לייצוג משפטי. כן, בבקשה. ותחתום לי לתשלום שכר עמלה לשכר תרחה. אני נכנס, דוקטור. ותחתום לי גם פה. כן, ופה בראשי תיבות. יש לי שכר חורי, דוקטור. לא נורא. למען הסר ספק, אני אעביר איתך על פרטי ההסכם. הואיל וצדף להלן החולה. מעוניין לזכור את שירותיו של צד בית נעלן המשפטן. באו הצדדים על החתום תחתום. תקרא לאחות. אחות! את אחות? כן, אני פה. כן, זאת אחותי נאוה שוורץ. יש לנו משרד משותף ביחד. אתה בידיים טובות. יחד נטפל בך. שיט, מצב חירום! הוא התעלף. חותמת לשכת עורכי הדין. חותמת. חותמת נוטריונית. חותמת. ייפוי כוח בלתי חוזר בפרטים של שער בשר לגביית עמלה. מהר, עורך דין שוורץ, אנחנו מאבדים אותו, אין לנו זמן! איבדנו אותו. אני אשתו, מה קורה? אוח, שלום לך, גברת צמח. עשינו כמיטב יכולתנו, אבל איבדנו אותו. לא! קחי כרטיס ביקור, תתנחמי בזה. אלו הם החיים, גברת צמח. לפעמים מנצחים ולפעמים מפסידים. רגע, לא הכל אבוד! אתה יכול להציל אותו? יותר מזה, אנחנו נתבע את בית האוכלים על השלנות. כן, תחתמי לי פה, פה ופה, ותחתמי לי שאת נותנת לי 30% עמלה, משכר טרחה. כן. המערכון הזה ששודר כרגע, אולי אתם לא יודעים, הוא נבחר לייצג את ישראל בפרס מונטריי. את המערכון הזה רואים בכנס בלאס וגאס, אנשים שלא דוברים עברית. אני שמח להזמין את השחקנית והזמרת מירי מסיקה. את מוציאה בקרוב את הדיסק הראשון שלך,
אבל את גם שחקנית ומשתתפת בהצגה שלמה המלך ושלמי הסנדלר. איך הגעת לאודישנים? אני פשוט שמעתי עליהם. את כועסת עליי משהו? לא, סליחה. נדחפתי לאודישן, הגעתי להבימה ואמרתי, אני רוצה להיכנס. ואמרו לי, אבל אי אפשר, צריך להזמין אותך. אמרתי, אני רק רוצה לשיר שיר אחד או שניים. אמרתי שיש לי שני שירים, אחד מהמחזמר ואחד באנגלית. והיא אמרה לי, אני לא יודעת מאיפה את באה, אבל לא שרים באנגלית בתיאטרון הלאומי. תשאירי שיר אחד, והיו ממש לא נחמדים אליי. ואז, למרות שנתנו לי להיכנס, סליחה, כאילו, רותי, אני אוהבת אותך, כאילו, היום אנחנו כבר חברות, אבל אז היא הייתה לא נחמדה. ונכנסתי, שרתי שיר אחד, ואז יוני רכטר, המקסים, ביקש ממני לשיר עוד שיר. אמרתי לו, יש לי רק שיר באנגלית. אז הוא אמר לי, מצידי את השירי בצ'רקסית. אני רוצה שתשירי עוד שיר. ושרת בצ'רקסית? לא. אוקיי, סתם. שרתי את השיר הזה באנגלית בסוף, ולא ציפיתי להתקבל. מה שרת משלמה המלך ושלמה הסנדלר באודישן? שרתי את זה לא בשבילי. איך זה? אני נראה זה, בהרמון אין השמה, אני מתרוצ... שיר של גלית עכשיו. יפה, שיר יפה. כשהתגייסת לצבא, עשית בחינות ללהקה צבאית. איך הלך? זוועה. קודם כל נראיתי, היה לי קרה ופוני. כן. לבשתי טייץ כזה ומגפיים עד לכאן, ונראיתי כמו קובה ענק עם קרה ופוני, קובה במגפיים. ושרתי, והייתי בטוחה שאני מינימום קלופטרה, אבל קובה. ושרתי את מעל הצמרות של שלום חנוך. מעל הצמרות. אדימה, עננים. מחר הוא יהיה פה שלום, אגב. הכי גדול מכולם. אני לא אמרתי, את שלום? חיים. כשהירח אל הגן, מניד ראשון, נותן סימן, נעלם לי הכל באמצע, אפשר לה... ו... זה מה שקרה. ולא התקבלתי. גם כנראה חששו להם הוראה לחיילים עם ה... מה קרה? מישהו פשוט פיצץ את זה. באת עם משפחה מוזיקלית? מה הייתם שומעים באוטו המשפחתי? אנחנו פשוט... אבא שלי שר מדהים. מה שקרה זה שהיה לנו... אני באה משכונה בהרצליה. שכונה כזאת שפעם הייתה מצוקתית משהו. כן. וכל יום היו גונבים לנו את הרדיו. היינו שמים רדיו חדש והיו גונבים אותו. שמים עוד פעם רדיו חדש. למה לא שמתם טאפ? ואז פשוט היינו נוסעים בוולבו ישנה כזאת עם חור, והיינו שרים. מה הייתם שרים למשל? זאת אומרת, נוסעים ואומר, תשאירי כפרה. לא, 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 להפך. כולם יושרים, הם אומרים לי, אל תשאירי, כי אני נשמעתי כמו... מירי, באמת, אמא שלי, כאילו, די. כל אחד שר, אבל יש גבול, כאילו, הייתי נשמעת כמו צפרדי המתח. מה היית שר? אני אתן לך הנדי. יאללה, אני אתן לך שיר, שיר ככה, ארץ ישראלי. בבקשה. איך זה הולך? אוי, יד הנוגה הייתה לה לשלוח סגת פה זוג שפתיה שאני חן הכנשיקות נוצרו. מירי, אני שולח אותך אל הבמה, לכי אל הבמה. יאללה. לשמוע שוב מהקול המדהים שלך את... לכי, מה את רוצה? שאני... לכי אל הבמה! לא, לא, אל תחצי את הזה! בוא, בואי... שבי... בוא, תצאי מה... לכי, נו, יאללה, אני אסלח לך. לא, אל תחצי! מירי מסיקה, קבלו אותה עם הלהיט. נובמבר לקראת אלבום בכורה שיצא בקרוב. קבלו אותה. מירי, בבקשה. זוכרת נובמבר, עננים עננים בעיניי. אלה לא היו חייך ולא מרחק. יום ו...
בסוף ימים ארוכים בלילה כמו שהיינו אחד אז עכשיו זה בנפרד על המיטה מביטה זה לא אתה לא תבין לעולם למה הוצאתי אותך ורק משתיקותיי אתה אומר היה מושלם וכמה סתם ואיך זה שאת לא אחרי הקלעים שלו שם בתוכנית, לכבוד חגיגות ה-500, המצלמה שלנו חמושה באיילת שני, חודרת אל תוך המבצר לראות איך עושים יצפן. ‫499 תוכניות ואלי יצפן מעולם ‫לא נתן לצוות צילום להיכנס לאולפן שלו, עד היום. צהריים, האולפן של יצפן עדיין רגוע יחסית. תמשיך. הצוות מחליף תפאורה למערכון הבא, ויצפן עצמו, אותו תמצאו בביתו השני בשנים האחרונות בחדר האיפור. יש לך איזשהו ריטואל קבוע, איזשהו משהו שאתה עושה באופן קבוע כל יום לפני התוכנית? אני נועל נעל, נועלים נעל ימין קודם. גרב ימין, נעל ימין, קמים מהמיטה ברגל ימין. ואתה מניח תפילים כל יום. כן. זה כיף לא נורמלי, זה עושה את היום אחרת. מאז הוא מתאמין? מאז שבני נולד. תוכנית בידור יומית כזו היא משימה שלעולם לא נגמרת. בבוקר כותבים טקסטים, בצהריים מקליטים מערכונים, בערב עושים חזרות, ואחר כך תוכנית וחוזר חלילה למחרת. אתה לא רוצה לגמור את היום הזה! יש לי עוד קרחת, יש לי עוד זה, אל תשקע אותי. לאורך היום יצפן שולט בממלכה שלו ביד רמה, כולם הולכים לידו על ביצים. אאוט! בעריכה אאוט! אפילו מנהל האולפן מתאפק כשהמגיש הופך בטעות מים ממש על המסך. הכל נשאר. זה השאלה שיפך פה משהו. רגע, אלי, שנייה. לפני הבוחן, כן. זה אדם שקשה לעבוד איתו? לא יודע. אני לא קל בטח. אני דואג שיהיה בסדר, שזה יצא טוב, כמו שאני רואה בעין. לא כמו שהכותב חושב או מישהו אחר חושב. כמו שאני חושב, אני לוקח על עצמי את האחריות. ואם זה לא יצא כמו שאתה רואה בעין, אין לך בעיה... לא טוב, אין לי בעיה לפסול את הקטע והוא לא ישודר. אני אף פעם לא צועק כדי לצעוק. אם אני צועק, אז משהו לא בסדר. מי כתב את זה? יעידו אנשים שעובדים איתי שכשאני כועס או משהו, יש לזה במרבית הפעמים קייס. גם הכותבים הבמאים כולם רגילים לעבוד בתנאי סופה בשר ודם, הוריקן יצפן. אני חייב המון לאיש הזה. אני חייב המון לאיש הזה, כי לדעתי הוא הביא אותי למקצוענות. כי אין פה לטעות. לא יודע עם מי דיברת, מה דיברת. אני יכול לספור לך טעויות ברמה של 2-3 אצבעות בכל ה-500 תוכניות בשידור חי. ואם זה לא קורה כמו שהוא רוצה? אין מצב.
אין מצב. קרה כבר שהשקעת אדם לבך באיזה קטע קטן, והצפון בא, קרה את הקטע, אמר לך, בזה אני לא מאכיל עיזים אפילו? מה זאת אומרת, זה קרה, זה קורה בערך אחת לשעתיים. לא עיזים, על עיזים ספציפי אני לא זוכר, אבל היו כמה חיות שהוא השתמש בשמן. הערב מתקרב, האורחים מתחילים להגיע. זה הבגדים שאני הולך להופיע איתם? תראה לי. הנה. מה זה, זה רק מכנסיים. לא, לא, יש מכנסיים בחולצה. זה הולך להופיע. שאשתי היקרה הכינה לי. גם אחרי כמעט 500 תוכניות מתחילים להרגיש קצת לחץ ברגע שלפני, זה מה שעושה יצפן להירגע. אתה בעצם התחלת כשחקן דרמטי. He's got the whole world in his hands. אתה לא מתגעגע לימים האלה? לא היית רוצה לעשות דרמה? מאוד. בעתיד הקרוב אני אתחיל לעבוד על הצגת בידור. שהיא תהיה הצגת בידור שונה, היא תהיה בסגנון קצת כמו שואו בווגאס. אבל אני נורא מתגעגע לבמה. אתה עדיין מתרגש? את שואלת אם אני מתרגש לפני שידור וזה? לא. בכלל. לא, אני יודע מה אני צריך לעשות. אני יודע איך התוכנית בנויה, אתה מתרגל לזה. יש רק דבר אחד בראש, שזה יהיה מצחיק ושזה יהיה רוב הקהל יאהב את זה. ואני חייב להגיד לך שלפעמים תוכניות חולפות לנו ואנחנו לא מאמינים שזה נגמר. הנה קטע שצולם ממש לפני שעה קלה הערב הזה לקראת התוכנית של מחר, דואט בין שושנה דמרי האמיתית ויורם גאון הפחות אמיתי. שדות חיי זוכרת אור, אני זוכרת, זה אור יומי, זה אור ימי. שמש, אביו שמש, אביו שמש. צהריים שם